משבר זה הזדמנות לפי תורת הנפש. כי מה שקורה בזמן של משבר, לפי המילה, השורש של לשבור, מה שנשבר, זה הכלי. והכלי זה הגבולות שצמצמו אותי עד עכשיו. ובכל הסוגים של משברים שהזכרת, בעצם אנחנו מוגדרים באיזשהו אופן, בכל מערכת יחסים יש לנו הגדרה, מי אני, מי אתה, מה סוג הקשר שלנו, עד איפה הוא מגיע, מה מחוץ לקשר. מול המדינה יש לנו איזשהו חוזה, והוא מאגן את הקשר שלנו וכך הלאה. וזה הכלי שמכיל את הקשר עצמו, שהוא האור, שהוא היחס, שהוא המשמעות. וכשיש משבר זה אומר שהגבולות האלה נפרצו. וואו. הם נשברו, ועכשיו יש שתי אופציות. יש אופציה אחת להתרסק, וחלילה ליפול לחושך ולייאוש, ויש אופציה להתרחב, להגדיל את הכלי, לבנות אותו מחדש בגבולות יותר רחבים, שמכילים גם את מה שקרה. אם אין אמון, אז ברגע שהכלי נשבר, אז האור מתפזר וזהו, נגמר הקשר, כל סוג של קשר. אבל אם יש אמון שבאמת בשורש הכי עמוק ונסתר אנחנו קשורים, אז המשבר קורא לנו בעצם לגלות בעובד יותר רחב ועמוק בקשר שלנו. זה שאנחנו מגדילים את הכלי מאפשר להופעה יותר עמוקה ומשמעותית של הקשר לבוא לידי גילוי, ולכן זה הזדמנות.